מה קורה חברים שלי? אני עושה לייב אונלי אפ, זה לייב של פרקורים. טוב, יאללה שימו רדי חברים שלי. יאללה שימו רדי. אני בינתיים אקנה דברים בבטל פאס. יאללה. אני וואלה לא כזה, כאילו, אבל מקווה שאני אצליח את הרוב. כן, זה מצולם. כן, מקווה שאני אצליח. הלאה. על ההתחלה אני יוצא טמבל. כן, אבל יש לי בית ספר, אבל זה איך קוראים לזה. כשאני חוזר אני אולי עושה עוד סרטון. תיכנס אליי, כי אני לא אזכור את השם שלך. נו, באמת. ראיתם שאני גרוע בזה, איך שלא קוראים לזה אונלי אפ? בסדר. טוב, אני אעשה סוג של... טוב, זה נראה לי התחלה קלה. לא, כי המשחק שלי בלאגים. תנו למישהו אחר את הלידר. אני לא נופל, פשוט יש לי לאגים. חשבתי שאני נופל הרגע. יואו, נפלתי בטעות. יואו, אין לי כוח, אני כבר 2 דקות בתוך הסרטון, אחי, אני בקושי מצליח. יש פה עוד רע. כן, נו. לא נראה לי שהם יבינו, אבל טוב. עכשיו חבר שלי בעיגולים השחורים. אני מקווה שהבנתם. מאיפה לי? כי הוא אמר לי להגיד את זה. הנה, אני עושה, הנה. הנה, אני חושב שאני ב2 הזה. אם אני נופל עכשיו... לא כאב לי ידיים. אני די חסוני 5 רק אומר לכם. לא, זה חרא בתחת. נפלתי, אחי, נפלתי. אני יודע איך עושים, פשוט... הייתי ב8, מבטיח לכם, פשוט... זה איך קוראים לזה, חבר שלי עשה לי עד 8. אולי אני אעשה עוד כמה סרטונים, אבל לא של אונלי אפ, זה בטוח. ונתקדם ביחד, המשחק שלי בלאגים, מניור, תעיף את הלידר ממך, או מהשני. תעיף את הלידר מהבן אדם.
מי שהלידר, תביא למישהו אחר את הלידר. תביא לי אפילו, כי לי לא להגים לכם, מה אכפת לי שיהיה לכם. העיקר שאני אצליח. הבאתם לידר? לא הבאתם לאף אחד. אחי, תביא לידר. אין לי כוח לאונלי-אפ. בואו נעשה באטל. רנק, בואו נעשה רנק. עושים רנק. לסייב. טוב, ביי, אני צריך לצאת איך קוראים לזה? רנקד. טוב, חבר שלי עושה רנקד, אני מוריד ממצב לילה שאולי הם ייכנסו. טוב, אני מתחיל רנקד. יאללה, אני מתחיל. מי שרוצה לשחק, רואים פה את השם שלי. יאללה. רק אומר לכם, הייתי ברנק דיימונד 3 וירדתי לגולד, כאילו לא ירדתי, בעונה הקודמת הייתי. איזה חר נשק. Very good. תסתכלו איזה מצחיק. חכו. לא ככה, הנה ככה. זה מצחיק זה. הסוף. כמעט הסוף. אוי. טוב, אני מסיים את הרנק הזה ואני מסיים את הסרטון. תשמעו, קשה לי לצלם, להגיד לכם למה. המעמיד שלי כבר חלש. טוב, אז אני לא יודע איך להעמיד לכם את זה. אז בואו אני אעמד איך שעמדתי. אני אנסה להתאמץ יותר. הנה, רגע. הנה. אני נחת פה כי
לא הספקתי למצוא מקום או משהו. כוס עמק. שתי HP. איי. איזה בכוער הבן אדם הזה היה. עוד נגר, אמא שלו נגר. טוב, יאללה ביי, מקווה שאהבתם. מקווה שזה תשימו סאב ולייק. טוב, יאללה ביי.